الشعب كله يقاوم مع اهل غزه. كلكم اطلعوا، ليش ساكتين؟ ليش ساكتين؟ حرام اللي بصير في هذا في اهل غزه، والله حرام. شباب واطفال واولاد ونسوان كلهم راحوا، كل شبابنا وكل اولادنا كلهم راحوا، حرام هذا، والله حرام، ظلم. اجوا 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 باذن الله تعالى، ان شاء الله ربنا يتقبل. العائلة، عائلة شملخ كلها بالكامل انبادت، عائلة شملخ بأكملها 14 نفر تحت الرقام، طلعنا 12 وما زال في تحت الرقام ضايل، لحتى الآن ضايلين مش عارفين نطلعهم، بدون سابق إنذار قصفوا البيت، بدون سابق إنذار، لا قالوا اخلوا، لا قالوا اطلعوا ولا إشي، ما فجأة إلا سمعنا صوت القصف وصرنا نجري على الدار، لقيناها كلها زي ما هي الدار واقعة. בשש וחצי כבר בערך, כבר התחילו הטילים וכולם היו בפחד על הרצפה, אף אחד לא הבין מה הולך, בנות התחילו לצרוח ואנשים לא הבינו לאן הולכים, מה עושים וכולם חשבו שזה רגיל, כאילו צבע אדום, שזה יעבור וכאילו בינתיים לחכות. אבל כל השמיים היו אדומים, כל ה-300-400 טילים ברגע, כל השמיים, זה, בהתחלה חשבנו שזה אפילו זיקוקים, אף אחד לא הבין, כולם היו כאילו מסיבה, לא קרה דבר כזה. הייתי בטוח שחוטפים אותנו, כתבתי להורים שלי, קלטתי לחבר שלי, שיגיד להורים שלי שלא סבלתי ושהיה, שיהיה בסדר. מקווה שזה יעבור, אני מקווה שכל מי שנחטף איכשהו יצליח לנצל, אני מקווה שישתחו את עזה, אני מקווה שדברים ישתנו בממשלה שלנו, שמישהו יתפוס משכות ויקח את האחריות על מה, על מה שצריך לעשות כרגע. אני הכי רוצה ש... להתעורר מהסיוט הזה, לשכוח שכל זה קרה. הכל היה כל כך מדהים. המסיבה הכי טובה שהייתי בחיים שלי. עד שהיא... גן עדן לגיהנום פשוט. שנייה אחת.